מה? הלו, הוא רושם שהותר לפני רגע. כאילו הותר לפני רגע זה כאילו שנחלפנו לאפליקציה. תביא שנייה לראות אם הוא יכול לקחת אותנו אליו. אני חושב שהוא נפל עד האוטו. איפה באנו? מפה? בואו נגיע למקום שהיינו בו, חבר'ה, שיצאנו ממנו. ואיפה שהוא פה צריך להיות. נראה לי גם מפה וגם מפה זה מוביל ליציאה. אבל מאיפה נסענו? ניסע מכאן? מה שאתם רוצים. מפה, אבל הוא נסע משם. הוא נסע משם. בואו מפה. אז חלק מפה, חלק משם, יאללה. תבוא בגז, חגי. גיא, סתם גומר בטריה אתה, אחי. אז מה עושים, חבר'ה? תוריד אוויר, אחי. בוא, סחרי.
מה אתה רוצה לעשות? דרך הזה. דרך הזה. מה? בשרון. בשרון. מה יש? גוגל. נו. נו. לא, בוא ניסה אחרים, סבר. פה לא היינו? אני גם לא זוכר. מה, תעשו בבייס. היינו פה, עכשיו פה ימין, היינו פה. זהו, הם יודעים לפארק עכשיו. יאללה, אז בוא, אז מה אנחנו מחכים? בוא ניסה לאיפה שהתחלנו. בדיוק, אני אומר אולי את כן. זה לא פה? יש פה את הבמפר הזה, לא על זה דיברת? לא, הכל עברנו, עברנו אותו. יאללה.
מה אני אומר לכם חבר'ה? אנחנו צריכים לעשות עכשיו פשוט את אותו דרך עכשיו, לעשות פשוט וזהו. מי פה כאילו אנחנו זוכרים הרי. כן, באיזה אחי. לא, אבל אני מאמין עכשיו אנחנו נמצא אותך. למה? מה עשית? מה? הטלפון החליק לי ויצא מזה. נו, תוכנות פתוחות אחי, ותכנס עוד פעם חזרה מהבא. סע בעדינות, אל תשמע. כאילו פה? מה אומר לך שי? מה? אנחנו פה. נו. בטלפון.
650 מטר מפה. בוא נראה אבל מה מראה חר הזה, נו מה אנחנו, עכשיו עוד פעם ניסע לפי... מה שי? לא יודע, השליטה פה עלה פרצוף, הוא מאבד את זה. הוא מראה עכשיו 20 דקות, זה לא הגיוני. הטלפון איפה שהוא פה. קדימה, בוא ניסע לכם. בוא ניסע לכם. כן.